בנות, אתן לא מבינות. כשהייתי רק שיחה קטנה והשמש שוב שקלה, אל תגידו לי שהיא... היה חשוך, היה מפחיד, בכיתי כל הלילה. היא כן. רעדתי, הסתתרתי מתחת לסדינים, אך סבתא אמרה שזו לא סיבה להיכנע כך לפחדים. אז מה עושים? היא אמרה לי, פינקי, אין סיבה לחשוש כי את מסוגלת, הפחדים נעלמים, הצחוק מפחיד אותם. נצחק על השדים, נדשדש את הצללים, נגחך על הערפדים כי אנחנו חזקים, ניפטר מהמגעיל ונפחיד את המבהיל. אז אמרו לכל הרוחות ואמרו לכל השדים שאנחנו חזקים והם בכלל לא מפחידים אותנו, ברור שאנחנו ננצח, ורק המחשבה על זה גורמת לי לצחוק.